אנחנו יודעים שמייקח החויזר, בן אדם שהוא קונה מוצר, ויש מסוכם בין הצדדים שאפשר לחזור מהם מהעסקה, והוא יחזיר לו את המוצר והוא יחזיר לו את הכסף, זה נקרא שלא היה פה מקח, ובעצם הכסף היה בידי המלווה המוכר כהלוואה שהוא קיבל מהקונה, ולכן צריך לזהר על כל הריביות חז וחלילה אם הקונה נהנה מהמוכר, למשל שהוא השתמש עם המוצר וכדומה. מה קורה שאם בן אדם אומר לשני, בוא נסכם שאני מוכר לך את הדירה שלי, או כל מוצר אחר שאני מוכר לך, ובוא נסכם שכל פעם שאתה תרצה או אני ארצה נוכל לחזור מהעסקה, אבל המחיר שנצטרך לשלם אחד לשני, אז כשנחזור מהעסקה, זה לא יהיה להחזיר את הכסף שבזמנו שילמנו למוצר, רק זה יהיה לפי השווי אמיתי בעת ההחזרה מהעסקה. שאם בינתיים המחיר של הדירה עלה, אז והקונה או המוכר יחזרו מהעסקה, אז הקונה צריך לתת, לקבל מהמוכר כסף כדי להחזיר לו את הדירה לפי מחיר החדש, והמחיר עלה, יקבל ממנו יותר כסף. אם המחיר של המוצר ירד, אז הוא יקבל פחות כסף. זאת אומרת, מסכמים ומתחייבים שאפשר לחזור מהעסקה, אבל יחזרו לפי המחיר החדש. שנבדוק מה המחיר החדש, לפי זה יחזירו אחד לשני את הכסף עבור המוצר. האם זה נקרא מייקח החויזר, שיכולו, היות שיכולים לחזור מהעסקה, אז יש בזה את המציאות של הלוואה, או מה פתאום? הם לא חוזרים מהעסקה, הם עושים פה עסקה חדשה. הרי אתה רואה, למה אם בתקופה הזאת בין הקנייה לבין החזרה מהקנייה עלה המחיר, מצטרך להוסיף לו יותר כסף, למה? הרי לא היה פה עסקה שום דבר, הכל חוזר אחורה, תחזיר לו את הכסף שקיבלת, והוא יחזיר את המוצר, והכל חוזר אחורה. אז זה נקרא מקח החויזר. אבל אם מסכמים שכשנרצה לחזור מהעסקה, אז מה שיהיה קובע זה המחיר החדש של המוצר, כמה זה שווה אז, אם עלה או אם ירד, אז הפוך, זה מראה שהיה פה עסקה אמיתית וטובה וקיימת, וגם לאחר שאנחנו חוזרים מהעסקה, אז העסקה עד לרגע זה הייתה קיימת. ולכן אנחנו בודקים מה עכשיו בית החזרה שווה המוצר הזה, ולפי השווי עכשיו, זה מה שאני יחזיר לשני. אז למעשה, זה לא נחשב שהיה פה עד היום הלוואה. הפוך. המוכר, הכסף שהוא קיבל, זה היה כסף שלו. הקונה המוצר שהוא קיבל, זה היה המוצר שלו. ולכן, בעוד חצי שנה אתה חוזר, הוא אומר, אני לא מחזיר לך את המוצר, רק אם תיתן לי לפי המחיר של היום, שזה יותר, כי זה היה שלי, זה היה קנוי בשבילי. ואתה תיתן לי את מחיר החדש, או הפוך. אם המחיר ירד, אומר המוכר, אני לא אתן לך, רק את השווי של המקח עכשיו, כי אני היום קונה את זה מחדש. זה לא שמבטלים את העסקה שהיה פעם. כל הרעיון של מייקח החויזר, שזה הופך להיות הלוואה ואין פה עסקה, כי עושים תנאי שאפשר לחזור מהעסקה, והכל הולך אחורה, אז לא היה פה שום עסקה אף פעם. אבל אם לא הולכים אחורה, הפוך, אומרים שהולכים קדימה, שמי עכשיו אנחנו מתחייבים, אם נרצה, נעשה עסקה מחדש, ואני שוב יחזור ויקנה ממך את המוצר שמחרתי לך, ולפי המחיר שיהיה אז, אז זה מועיל לכל הדעות. ולכן צריך לדעת מה שנהוג בבנקים. שבן אדם קונה דירה ביתר עסקה, הרי הבנק הופך להיות שותף בדירה שלך. איך זה מסוכם שאם אתה תיתן לו את הכסף, הוא חייב להחזיר לך את הדירה? הרי כל יתר עסקה בנוי, שאתה לוקח כסף מהבנק, אתה מקנה לו חלק בדירה או בעסק שיש לך, והוא מתחייב, בעת שאתה תחזיר לו את הכסף, יחזיר לך את הדירה, אז זה מייקח החויזר. אז אם כך יוצא שאלה פה אף פעם עסקה. אז כל הרווחים שתתן לבנק זה ריבית. מה התשובה? המנגנון שעובד עם הבנק זה במנגנון שעכשיו אנחנו מדברים. בעת שאתה תחזיר את הכסף לבנק, הבנק יחזיר לך את המוצר, את הדירה, אבל זה רק אם אתה תתן לו לפי השווי של המוצר, בעת שאתה מחזיר לו את הכסף. וככה זה קורה. כי הרי למה יוצא שאתה נותן לבנק כל שנה ריבית, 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 תוספת של כסף, ובסוף תיתן לו גם בנוסף לזה את כל הכסף חזרה? כי היות שהפך להיות שותף בדירה, ודירה יש לו רווחים, חלק מהרווחים זה עליית הערך שווי של הדירה. ולכן אתה נותן לבנק את מה שהערך של הדירה שלו עלה. נתת לו את זה, זאת אומרת זה שייך לו. כשאנחנו נחזור מהעסקה, הבנק יקבל לא הכסף שבזמנו הוא נתן לקונה של הדירה. הוא יקבל הרבה יותר. למה יקבל יותר?
כי בינתיים עליית ערך שווי, זה מחייב אותך לתת כל חודש חלק מדמי התפשרות והרווחים אליו. ולכן המנגנון שעובד עם הבנק, זה המנגנון שעכשיו אנחנו מדברים. שזה לא חוזרים מהעסקה, רק מתחייבים שבעת שיהיה לך כסף ותיתן לבנק את הכסף ויחזיר לך את הדירה, זה יהיה לפי מחיר החדש, ולכן בעצם אתה מוסיף לו כל הזמן כסף, כל חודש בחודש, כדי לתת לו את הרווחים של המחיר החדש. שלום. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.